זהו. בשנים האחרונות חל שינוי של ממש בתפיסה לגבי עיצוב אופנה לדתיות. למה אתה נכנס למקומות? נשים דתיות הבינו שגם להן חשוב ללבוש פריטים אופנתיים, כאלו המיוצרים עם מחשבה וסטייל. יצירתיות על פי צו האופנה, ויחד עם זאת, עשויים מבדים איכותיים ונושמים. בוא נגיד שלום, עדן ואני, לרחל, שמעצבת אופנה ובעלת המותג רחל, נכון? נכון. איך הגעת לעסוק בתחום? איך הגעתי לעסוק בתחום? אז קודם כל, אני תופרת לעצמי מגיל 12. וואו. לי ולאחיות שלי. כל חג שמגיע הייתי תופרת לי ולאחיות שלי, לכל אחת סמלה אחת או שתיים. די, נו, מגיל 12? מכיתה ו', כן. מה? באמת? כן. ככה זה התחיל. התחיל טוב. התחיל מצוין. אמא שלי נהנתה מזה מאוד. לא הייתה צריכה לקנות לנו בגדים, והייתי הולכת פשוט לקנות לנו בדים, ומעצבת לכל אחת את מה שהיא ביקשה. זה קשה, כי זה לא רק לתפור, זה בעצם להוציא גזרה. להוציא גזרה לכל אחת, לפי המבנה גוף שלה, לפי הגיל שלה, לפי המודל שלה. בגיל 12. בגיל 12. אז עכשיו בכלל את מומחית. זאת קטן עלייך. ובגרתי, הלכתי ללמוד חינוך, כי זה מה שחשבתי שחשוב היום, לחנך את ילדי ישראל. אני עדיין חושבת שזה חשוב, פשוט כנראה פחות מתאים לי. בשנה האחרונה של הסטאז' החלטתי להתמקצע בשביל עצמי בתדמיתנות, שזה בעצם עיצוב גזרות, והלכתי ללמוד בשנקר. בשביל עצמי, כדי לתפור ככה יותר מקצועי. לא, לשנקר לא, זה רמה מאוד גבוהה להתקבל לשם. נכון, אבל לא התכוונתי לעשות עם זה בעצם משהו כאילו מסחרי. זה היה לפני 15 שנה. אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל כאילו חולצות 3/4, זה היה משהו שלא כל כך היה אפשר למצוא. היה חלקות. נכון. מי שרצתה היה חלקות, מי שרצתה משהו לא יותר לבשתי צנוע, אז אין לי מושג כאילו מה היה או לא היה. אני לבשתי צנוע, זה היה פשוט ממש בלתי זה היה סיוט. אז מה היינו עושות? היינו קונות חולצות מגניבות, חולצות קצרות, ולובשות את זה מעל חולצת בסיס. עד היום אנשים עושים את זה. עכשיו, חוץ מזה שזה נראה כמו שזה נראה, זה היה חם, זה מסורבל ולא נוח, ואמרתי, בוא נרים את הכפפה, בוא ננסה לעשות עם זה משהו. הלכתי על זה והצבתי איזה 3 דגמים של חולצות 3/4, ועשיתי מכירה ביתית, זה היה אצל ההורים שלי. ואיך היה? פשוט היה מטורף, כאילו הייתי בהלם. כי היה נורא קשה למצוא את הבדים האלה, אז בארץ היה כאילו, רציתי בדי טריקו, שהם היו גם מודפסים וגם יפים וגם נעימים, ממש חיטטתי את הרגליים למצוא, מצאתי מה שמצאתי ותפרתי, ופשוט נחטף, כאילו הייתי בשוק. אמרתי, אוקיי, יש כאן ביקוש. קורה משהו, קורה פה משהו, וכנראה זה משהו שחסר. מי קהל היעד שלך? קהל היעד שלי מורכב בעיקר בנשים דתיות שרוצות להתלבש צנוע, כמובן שכולם מוזמנות לקנות, אבל זה נשים שבעצם מחפשות סמלה שהיא בחתיכה אחת, והיא יפה, והיא איכותית, והיא בד נעים ונושם, והיא לא צריכה תוספות, כאילו היא פשוט באה, קונה והולכת, היא לא צריכה לסגור את המפתח צוואר, להאריך את זה עם איזה תחתית, לסגור עם איזה חולצת בסיס מתחת. וכשאת אומרת בדים נושמים, לאיזה בדים את מתכוונת? אוקיי, אז קודם כל אני ממש משתדלת לעבוד עם בדים שהם עשויים מחומרים טבעיים, אבל רוב הבדים היום, בוא נודה על האמת, הם בדים סינתטיים. נכון. מה שפעם היה סינתטי, שהיה כזה לא נעים ומזיע ולא נושם, היום מייצרים בדים סינתטיים שהם גם נעימים. אז אם מישהי שואלת אותי מבה הסמלה עשויה, זה 100% פוליאסטר? כן, זה יכול להיות 100% פוליאסטר, אבל הוא הכי נעים בעולם. זאת אומרת, הוא דקיק והוא כן נושם, זה לא הבדי ניילון שהיו פעם. אני ממש משקיעה בזה. זאת אומרת, אני מחטטת את הרגליים לחפש את הבדים האלה, ואני מחבסת אותם ואני בודקת אותם. אפילו סתם אני מדברת על מידת קיבוץ של הבגד, אז אם הבד מתכווץ, או שאני לא עובדת איתו, או שאחרי התפירה אני אשלח אותו למכבסה, אני אחבס אותו, והלקוחה תקבל סמלה שהיא אומנם מתכווצת, אבל... כן, כבר זהו. וואו, מדהים. ואת גם עושה במידות גדולות. נכון. באמת שלפני 6 שנים, העסק קיים כמעט 15 שנה. מהחולצות 3/4 התפתחתי, הצבתי חציות, והיום זה בעיקר שמלות ליום ואירוע. ולפני 6 שנים הכנסתי את הנישה של מידות גדולות. מה זה מידות גדולות בעצם? זה מה שמעל אקסטרה לארג', 46, 48, 50. וראיתי שבאמת כאילו נשים באמת במידות גדולות ממש משוועות לזה. כי אומרות לי, בואי, את מעצבת לנשים שהמידע עד אקסטרה לארג' ומה איתנו? לנו לא מגיע להתלבש כאילו בחתיכה אחת, אנחנו נשים שרוצות להתלבש צנוע, ואנחנו רוצות גם את הבגדים שלך. אז הלכתי על זה, זה היה לפני חורף. כן. ואמרתי, אני הולכת על דגם מסוים, אמרתי, אני הולכת לעצב סמלת קטיפה, זה היה מאוד טרנדי, דרך אגב זה טרנדי עד היום. בהחלט. והלכתי לגזרה בסיס כזאת, אבל כאילו שממש תחמיא לגוף. תפרתי אותה כמה פעמים עד שהייתי מרוצה, ועשיתי איזו הפקת אופנה
עם הסמלה הזאת, וזה היה מטורף. מדהים. פשוט היה מטורף. אז איפה אפשר למצוא אותך? יאללה, בוא נקנה כבר, בוא נעשה את זה. אז קודם כל, יש לי חנות מדהימה בפתח תקווה, ברחוב ההסתדרות 3. כולן מוזמנות, תאים מרווחים, חנות יפהפייה, מוכרות שירותיות. אפשר לבוא, למדוד. אלה שלא יכולים להגיע לפתח תקווה, מה הם עושות? יש לי אתר. אונליין. אתר אונליין, שמשלוחים לכל הארץ. איך הוא נקרא? רחל חריף. רחל חריף. האתר נקרא רחל חריף בגוגל, מוצאים אותו. עכשיו אנחנו לפני החגים עושים שבועיים של מחירות. שבוע שעבר היה מחירות בכל הארץ, גם השבוע הולכות להיות מחירות בכל הארץ. בערים, שדרות, רחובות, ירושלים, פרדס חנה, חריש, גם יישובים, אלון מורה, בית אל, קרני שומרון. אנחנו מגיעים גם לערים וגם ליישובים קטנים שבעצם לא נמצאים ליד מרכזי קניות. ממש מוצאים בעלת בית שכזה, כולם מתחברות אליה, מגיעה מוכרת שלי, פורקת כל הסחורה, בצורה יפה ומכובדת, מודדים, קונים והולכים הביתה לחג עם בגד חדש. מקסים. כל הכבוד. אחלה רעיון. שכנעת אותנו. ממש, יפה מוזמנים. מאוד. כן. טוב, אז רחל, תודה רבה. רחל שבאת חריף, כל אלינו. הכבוד. בבוקר הזה. תודה רבה.